ארבע, וול. נו, בוא נעשה משהו אחר. אתה רוצה עוד הפעם לעשות את זה? משתקשקות היטב. סאבסקרייב! יש לנו פה גדרה. זרוק! תן לה את הפעם. אני רשום לערוץ, תביא לי זרוק. כך. זרוק, זרוק. עוד 6 דקות נחבר, תן את הטלפון! טובוגן ואז קרנק לפייקי. קרנק, פייקי. טובוגן פייקי, קרנק. טובוגן פייקי וקרנק. טוב, אני באתי פה לסקייט פארק באר שבע או בייק פארק. אני פה עם פרד. או בייק פארק. אדון פרד ואדון יצחק קונס. שלום, נעים מאוד, יצחק. המפציץ, האחראי על B7MX, כמו שאתם יודעים או לא יודעים. רואים את זה? Follow B7MX. אנחנו באנו לפה היום לשידור מיוחד של משחק. משחקי קובייה. הלכתי לקנות את הקוביות היום, קניתי יותר מדי. שר. ואנחנו נעשה משחק חדש. שר, יש משחקים. אנחנו המצאנו משחק חדש בקיצור, או שלא המצאנו, ראינו באינטרנט בתכלס ועשינו העתקה. אבל עשינו לו טבלה משלנו. קיצור, הכנו טבלה, אנחנו נראה לכם את החוקים, והקוביות בגדול יבחרו את התרגיל בשבילנו, ואנחנו נעשה אותו על מה שאפשר לעשות. פעם אני, פעם יצחק, פעם פלד. לא הבנתי כלום. תקשיבו, אני אסביר לך את החוקים, אחי. טוב, אז הטבלה נראית ככה. כן. אחלה של טבלה. איזה קוביות גדולות. משתקשקות היטב. אז כמו שראיתם בטבלה, יש שורה משמאל לימין. אז בואו נזרוק את הקוביות. נגיד זאתי באמצע. הקובייה השמאלית היא השורה השמאלית, האמצעית זאת האמצעית, והקובייה שנפלה מימין זאת השורה הימנית. יצא לנו 3 תרגילים. 4-1-5. 4, וול רייד. כן. 1, נולי. כן. 5, טוץ. אז מה שאנחנו צריכים לעשות בעצם, זה שלושת התרגילים האלה, אנחנו יכולים או לחבר אותם ביחד, או לעשות אותם בליין אחד אחרי השני, וזה לא לפי הסדר, לא חייבים לפי הסדר, אנחנו יכולים לעשות מה שבא לנו, העיקר שנעשה את שלושת התרגילים האלה. אז מי רוצה להתחיל? אתה רוצה שננסה נולי לוול רייד? וול רייד, נולי, טוץ. אתה צריך לעשות טוץ על הרייל, ואז נולי לוול רייד? כן, אפשר לעשות ככה. אתה רוצה לנסות את זה? אני אנסה, כן. עזוב אחי, יאללה, תרגיל ראשון יצא קשה מדי, בוא נעבור לבא. תן הטלה. תטיל. מה אתה אומר איתך? תטיל, תטיל פה קרוב, לא לזרוק קיבינימה. 3-3-2. 3 זה סמית, 360, 3 השני, 2 זה פיבל. אז פיבל סמית ו-360? סמית לפיבל, 360. יאללה, תן. סמית לפיבל. סמית פיבל 3? יאללה. מה יצא? 1, בר, 4, פייקי, 5, טוץ. אני רוצה לעשות זיק. מה אתה רוצה לעשות? טוץ אובר 180, פייקי בר. אתה יכול? אני יכול לנסות. טוב, אני אעשה טוץ אובר 180, פייקי בר בפלט. אם אני מצליח יופי, אם לא, נעבור לתרגיל הבא. הוא הפה. יצא סבבה, לא? יצא טוב. 6-6-2. 6, טלוויפ, זה פרד. 6, מנואל. 2, פיבל. פיבל, מנואל, וויפ. קליל. נעשה פה פיבל על הלאג' למנואל, ככה בסיבוב, ונעשה שם וויפ ליד הרין. מה אתה אומר? לירידה? כן. טיל. לא. זו, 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 זו. אנחנו בבלוג. כמה הפרעות הוא... איך הוא הצליח? אני לא יודע. למה זה הביא את העצבים מההפרעות, אז רוצים להצליח עוד יותר. תקשיב, בין שני הפרעות הוא עשה. גם לי הפריעו לי לצלם. תקשיב, סדאם חוסם. אתה
2, 5, 3. מה יצא לנו? 2 זה קרנק פליפ, 5 קאב, 3 קרוקד. 2, 5, 6. מה? קרנק פליפ, F קאב וקרוקד. אתה יודע F קאב קרנק פליפ? אני יודע F קאב קרנק. אז תעשה מהבנק שמה, F קאב קרנק פליפ, ואז תרד קרוקד נגיד ל-180. שמה, שמה. יאללה, זה מה שאני. סבבה? תשמע, אתה יכול רק לקרוקד? אראלה זה גרוע מדי. הוא גרוע, כן. אז אנחנו לא נעשה את זה. טוב, אראלה זה מסריח, אני עושה קרוקד רגיל שנוכל להמשיך. יאללה, וואטאבר, אחי. נעשה להם מגלשה עכשיו, תטיל. 4-1-4. 4 וול רייד, 1 נולי ו-4 אייס. נולי אייס, ואז וול רייד אחי. נולי אייס? כן, נולי אייס. נולי לאייס על הלג' ואז ישר נעשה את הוול. תן לה אחי. בואו. אתה רוצה רק לעשות את הנולי אייס? ואז אני אעשה את הוול? אה, זה היה טוב ממש, יא גברים. בשלב שני. 3 זה סמית, 2 זה 180, ואז 3 זה קרוקד. יאללה, תן קרוקד על רייל ואז סמית ל-180. יאללה, תתן. אחד, חמש, שלוש, זה בר ספין, קאב, קרוק. אני אעשה 180 בר בפלט, F קאב לירידה, ואז קרוקד את כל הרגע. סבבה, יאללה. ואם אני לא אצליח, פרד יעשה. אני גיבוי, גיבוי. מה, אני לא יודע מה שמונה בר, אחי. אה, אני עובר! תסתכל איך אני מצליח. ככה, שאני... יאה! מכה ראשונה. עוד שאהבתי בסוף הרעת. בסדר. יפה! בסדר, אחי. עוד שנייה החליק עליך הרגע. שאהבתי. זה כיפה של גמל, זה לא סתם כיפה. אה? מלא. טוב, תראו. B7 כיפה. יש לנו פה חדרה. 2-2-2-2-6. אז יש לנו פיבל ל-180 וטלוויפ. אתה יכול לעשות את הטלוויפ? אני יכול לעשות את הטלוויפ. אני יכול לעשות את הפיבל ארד. איזה נייס זה. איזה נויס. איזה נויס. תן לה. 2-3-3. קרנק פליפ, 360, קרוקד. מה? צלם אותו מפגר. הוא עושה? לא עשיתי קרוקד לקרנק פליפ בחיים. אבל אני יכול נראה לי על הראל בעלייה לנסות. מה? מה? קרוקד לקרנק פליפ. בוא ננסה. על הקרוקד לקרנק פליפ. בלבלת אותי, אמרת על הירידה. יא שקרן! זה שקרן! סאבסקרו לייב! זרוק! 3-6-4. 3 זה סמית, 6 מנואל, 4 אייס. מה שאתה רוצה, באיזה כיוון? סמית מנואל אייס. סמית מנואל אייס. כן, אתה עושה? לא, לא, לא! מה? ממש בודק, הכל טוב. כן. יאללה, נמשיך. זה היה טוב? תן לה את הפעם. 4-5, לא. אוקיי, 4-5-5, זה. וול רייד, קאב, טוס. בעליית טוס אובר נגיע 180, פול קאב. וסתם וול רייד. הייתי בטוח, אני מת בכלל.
יס. רק שירו את הבלורית, זה הכל, מה? זה היה בכוונה, עשיתי. מה זה? זה מביא את העצבים הראל הזה, זה ראל חמר! מה נסגר איתי עם התרגיל המפגיל הזה? איזה תרגיל מגעיל. שבר לי את הגוף. אני רשום לערוץ, תביא לי זרק. כך. סקוביות המג'יק. תגיד לי לפי הסדר. 1, 2, 3. 1, בר, 2, 180, 3, קרוק. בר, 180 וקרוק? 180 בר לקרוק. בר לירידה, ואז 180 לקרוקד לאינדיאן. תחיל. סאבסקרייב. וואלה, אני עושה פול הבר, ואז נעשה 180 לקרוקד לאינדיאן. וואו אחי, וואו אחי, וואו, וואו אחי. מה אתה מצלם? תגיד לי. לא, תראה, לא נפל. מה יצא אצלך? חמש, ארבע ושתיים. זה יוצא הרבה ארבע. ארבע, שתיים, חמש. ארבע, וול רייד, שתיים, 180. חמש, טוץ. אמא שלו טוץ. כן, כל היום יוצא טוץ. כל היום טוץ. על הרייל הזה אני חושב שאני יכול לעשות טוץ? אתה לא יכול? זה לא מפחיד? אני אעשה טוץ. אתה תעשה. אני אעשה טוץ. כל היום טוץ, כל היום טוץ, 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 טוץ. כן, אני עושה, רק זה, אתה יודע. זה אתה יודע. הוא יודע. איך אני הפחלת אותי? הוא אומר לי תוך כדי רוצח. איפה הקוביות, אחי? לא אצלי, אחי. לא אצלך, איפה הקוביות, פרד? אצלי, אצלי הקוביות! זרוק, זרוק. תשליך. 4, 5, 2. 4, וול... לא, בוא נעשה משהו אחר. 4 זה וול רייד, 5. כיף. 2, פיבל. אתה רוצה עוד הפעם לעשות את זה? תקשיב, תקשיב, תקשיב. וולי לפיבל זה נחשב, לא? תסתום. תשליך את הקובייה. שליך נחשב. זה 180. 3, 5, 6. 3, סמית, 5, קאב, 6, קרנק פליפ. 3, 5, 6 זה סמית, קאב, קרנק פליפ. אני אעשה קרנק פליפ איפשהו, והסמית למארד, ל-FK בר. מה היה, היה חסר משהו? נחשב, מה בלט. לא. הייתי מת, אחי. כל הכבוד. אתה דבס. הייתי שובר את האופניים אם לא היה נזרק הקרן קליפ. זרוק! אחת, שתיים, שלוש, תראה. אם יוצא עוד שש, אני בוגל בו. יואו! וואטה פאק! שש, שש, מה זה אומר? טייל וויפ, מנואל, קרנק. אני אעשה מנואל לפוג'ם וויפ, והוא יעשה קרנק על הרייל. נחשב, גברה, נחשב. אני לא מאמין שעשיתי את זה. בבסט. פעם ראשונה בחיים שאני עושה מנואל פוג'ם טלוי, באימא. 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 טוב, החליט שהוא נופל. עוד 6 דקות נחבר, תן את הטלפון! נו, קח אותו. טוב. מה זה באמצע? זאת באמצע? תקרב אותם. יש לנו 5, 4, 6. 5, טיבוג, 4, פייקי, 6, קרנק. קרנק, פייקי, טיבוג, טובוגן, ואז קרנק לפייקי. קרנק, פייקי, טובוגן, פייקי, קרנק.
טובוגן פייקי וקראנק. יש לך מג'ו? מה אתה נותן? איפה אתה נותן קראנק? אתה נותן את זה? אני נותן את זה? אני נותן את זה. אתה יודע איזה בקראנק? אתה נותן טובוגן לפייקי, איפה? 180 טובוגן, איפה אתה נותן? אני ידעתי, אני לא מצליח את זה עכשיו. לא להיות בלחץ, לא להיות בלחץ. לא! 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 עכשיו. תרגיע, תרגיע, יש לנו עוד 3 דקות פחות או יותר. יורים עליך! רואים, רואים, הוא אינו מתפקד תחת לחץ. The best! יצאתי באמצע, אלק. לא, לא. אין, לא יראו. יראו, יראו. הנה הוא עושה לנו תאורה. הנה הוא עושה לנו תאורה. ישר נחבר בנחיתה. יפה. איפה עושים את הסיום של הסרטון? אין לו מה לעשות. חכה. יש לי רעיון, יש לי רעיון. טוב, חברים וחברות, נחבא עלינו האור. בדיוק בשנייה האחרונה. לשנייה! אבל הספקנו לעשות הרבה תרגילים. אם אהבתם את הסרטון ואת הקונספט הזה של הקוביות, תרשמו את זה בתגובות, לא בקוביות, תרשמו בתגובות, כדי שנדע לעשות עוד סרטונים כאלה. ולא לשכוח סאבסקרייב, לייק ולהשאיר תגובה. עד הפעם הבאה, יא גברים!